רוני, הגיע לנו המתכון האחרון של שנות ה-80. אני יודעת. יש לנו כדאיף שהיה בכל בית קפה מיוחד. אני אומר, קצפת, יתויות כדאיף, כינוח, ריבוע, חותכים ממגש, אותו אנחנו עכשיו נשדרג לעוגה חגיגית. תראי, יתויות כדאיף, קמח מים, מאוד מאוד דקות, מאוד מתייבשות, קשה מאוד לעבוד איתם. קשה לעבוד איתם? דווקא נראה מה זה כליל. כרגע כן, אבל מהר מאוד הם התייבשו, ואז זה קשה לעבוד איתם. אז איך? אנחנו הולכים להכין את הבסיס ואת החלק העליון של העוגה. שימי לב מה אני עושה. אני מפריד אותם תוך כדי. ואת את החמאה מכניסה פנימה. אופה, אתה מוכן לזה? ודאי. אתה מוכן לזה? ודאי, ודאי. החמאה שלנו שומרת על השומניות של השערה. בדיוק, על יתויות הכדאיף. כמו שאני צריכה לשמור על השומניות של השערות שלי. תראי מה קורה עכשיו. היתויות שלנו מקבלות את השומן מהחמאה. כן. ויותר נוח לעבוד איתם. הן לא מתייבשות, אפשר להפות אותם. כן. ועדיין יישארו קריספיות, יקבלו צבע ככה שחום, זהוב. כן. יופי. מזמין. מה שאנחנו נעשה עכשיו, אני לוקח תבנית ו... שותח את היתויות. בדיוק. ברינג. רינג מתכוונן, אני מניח אותו פנימה. כן. ואז אני את כל היתויות כדאיף מכניס. שימי לב שעבדתי בתוך רינג, אחד אני עשיתי, ואחד את. Bring it to me. יופי. ככה, לשטח אותה. נכון. בכל בית קפה בשנות ה-80, היה תמיד את העוגה של סוף השבוע. העוגה של סוף השבוע מבחינתי, זה כדאיף עם קצפת, set to. כן. את היתויות היו מרטיבים בסירופ. לא חובה, אנחנו כמובן נעשה את הגרסה משלנו. יש לנו חימה, יש לנו יתויות כדאיף, לתנור, 180 מעלות, עד להזבה קלה, 20-25 דקות. בזמן שהיתויות כדאיף שלנו בתנור, אנחנו מכינים את הקרם. דבר אליי. יופי. אנחנו מדליקים את הקיריים. מגע קל, פשוט נוח לטיפול. פשוט. את השמנת אנחנו מחממים כמחצית. מן הכמות, מביאים לרתיחה, רוני, ניקח, מצוין, שמנת ושוקולד לבן, תמיד עובד נהדר. חיבור מושלם. חיבור נהדר, שוקולד לבן שעשיר בחמת קקאו, עם ארומת וניל נהדרת, יכול לעשות לנו יופי של עוגה, קרם נימוח, עשיר, ואת יודעת מה, מאוד מאוד לבן, בסופו של דבר זה נראה כמו קצפת. נכון. זה כבר שדרוג לאותו כדאיף שאנחנו מכירים משנות ה-80. ברגע שהשמנת שלנו חמה, מגיעה לסף רתיחה, אני מכניס רוני את הג'לטין פנימה. זה ג'לטין שהושרה במים. כן. ביחס של 1-5. לערבב. בדיוק. מצוין. ברגע שזה מגיע לשלב שכל הג'לטין מסה שלנו השתלבה בתוך השמנת מתוקה. כן. אנחנו מוזגים ישירות על גבי השוקולד. אוקיי. ואני מוכן עם הבלנדר מוט. עד הסוף. עכשיו אני אגיד לך מה עושים. לוקחים את הבלנדר מוט, מצמידים אותו למטה. נכון. ואז מרימים אותו טיפה. ולא מרימים אותו יותר מדי כדי שזה לא יהיה יותר מדי בועות. אמת, יפה, אין עלייך, אין עלייך. חרשנית. אז תראי, השוקולד שלנו, לאט לאט אנחנו כמעט ולא רואים אותו. כן. כי הוא נמס. בשלב הזה, רוני, את תמזגי לי את השמנת הקרה. כן. ברגע שהתערובת שלנו מקבלת גוון חיד, אנחנו יודעים שהתערובת מוכנה, אנחנו מקררים ומרכיבים. שק זילוף עם הקרם שלנו, עם פיית זילוף חלקה. כן. כבר מוכנה להרכבה. אני גם רוצה שבבית שלי ככה זה יחכה לי, בתוך השק זילוף המקרר. הכי כיף. הכי כיף. היתירות כדאיף שלנו יצאו מן התנור והתקררו. אחי אייטיז, כל הקנים האלה של הכדאיף, אני מניח במרכז הצלחת, מתחילה לזלף. מסביב. בדיוק.
זה השלב שאני נותן את הטוויסט בעלילה. אופה. אני הופך. אופה. זה כמו קוקילידה. קוקילידה זה כדאיף. רוני, הבטחנו סיר בדבש לסיום. מברשת. כמובן, את מוכנה איתה, והסירופ שלנו... מוכנה. התקרר. כן. רק כדי שיהיה טיפה חגיגי יותר, החלק העליון שלו יקבל עוד טיפונת. בדיוק. ברק. הסירופ מורכב, דבש, מים, סטו. יופי של עוגה, 80's לחלוטין. הכי 80's. ולפני שאנחנו מסיימים, כאילו בעולם של היום, בייחוד עם האוכל והרשתות החברתיות, אי אפשר, אתה כאילו לא קיים אם אתה לא מצלם את הדברים שאתה עושה. נכון. אבל ב-80's לא היה טלפון לעשות איתו סלפי, אבל היה משהו אחר. היה את הפולרויד. וואו. אני חושבת שהם עשו, שהם עשו סלפי, הם עשו כזה... טאדאם! וזה גם היה יוצא מיד, וזה היה כל כך זמין. אבל אנחנו כן נעשה סלפי אמיתי, מיקי. אני צריכה סלפי איתך. קדימה. יש לנו את זה. בתיאבון, אני מוכנה, מבחינתי אפשר לאכול. כפיות? כפות. כפות? כמו כרגיל. תודה רבה. אתם צריכים להכין את זה. לא ככה, תבינו. ערוץ האוכל, היכנסו לאתר goodies.tv.